דבר ראשון, אני מאוד שמח על החלטה של השופט. השופט נותן לחברה להמשיך להתנהל כפי שהיא בהנהלה שלה, בדירקטוריון שלה, להמשיך לשלם את כל התחייבויותיה כסדרם. השופט לא נתן לשום משקיף שום סמכות של ניהול, אלא סמכות של קבלת חומר, ולפי דעתי הוא היה משקיף צריך למסור דוח, עוד 14 יום נדמה לי לבית המשפט. אנחנו נשמח לספק לו כל דבר, אני לא מכיר אותו, נשמח לספק לו כל דבר, כפי שאנחנו מספקים לכל הרשויות, לכל הדירקטורים, לעשרות ולמאות אנשים. תודה רבה.